בדיקותי מורן כתוב, עיקר התשובה ישמע בזיונו ידום וישתוק. כאשר מבזים אותנו, באמת זו עבודה מאוד מאוד קשה, אבל על כל פנים אנחנו, יכולים, אנחנו צריכים לעשות את ההשתדלות שלנו. לא להגיב, לא להיכנס למלחמות, לא להיות בטוען וניתן, כי בדרך כלל, כשאדם עונה על ביזיונות שמבזים אותו, זה רק גורם להתלקחות המדורה. המחלוקת רק הולכת וגוברת. ומצד שני, כמה פעמים, אם היינו שותקים רק 3 דקות, 5 דקות, 6 דקות, כמה מחלוקות וכמה צער היינו מונעים על ידי השתיקה הזאת. לכן אומר רבנו שאדם זוכה להשפעות מאוד גבוהות בשעה שהוא שותק שמבזים אותו. בספר המידות אומר רבנו דבר נפלא מאוד. אדם שותק בשעה שמבזים אותו, על ידי הבחינה הזאת של השתיקה, אדם זוכה לביטחון ולאמונה. וביטחון ואמונה למעשה זה המצרכים הכי יקרים של הדור שלנו. אנחנו כל הזמן מפחדים, אנחנו כל הזמן חוששים. מה יהיה לעד יום? אבל כשאדם יש לו ביטחון ואמונה, יש לו שקט נפשי. מדוע יש לו שקט נפשי? הוא יודע שיש בורא לעולם, יש מלך לעולם. הכל זה בהשגחה פרטית. מה יש לפחד? עד הרגע הזה, ברוך השם, רובנו ככולנו, לא היה חסר לנו שום דבר. תמיד השלימו לנו את הכל. ובדרך כמה פעמים דאגנו שמי יודע מה הולך להיות. ואם נתבונן אחורה, נראה, יש פה מישהו שמשגיח עלינו. לכל אורך הדרך, יש פה מישהו שמשגיח עלינו. אז זה נקודת הביטחון והאמונה. לכן אומר רבנו דבר יסוד מאוד גדול. ככל שאדם זוכה יותר לשתוק לביזיונות שמבזים אותו, ולא לדבר במקום שלא צריך לדבר, על ידי זה זוכה לביטחון ואמונה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.